תפתח את המיוט. אהוד, תפתח את המיוט. ערב טוב, מעולה. ערב טוב לכולם, אני שמח שבחרתם בעצמכם והגעתם למפגש הזה. בחרתי ביום הולדת שלי למפגש הזה, אה, כי זה מפגש שהוא אקטואלי לתמיד. זה אפיין אומנם את השנה האחרונה בעיקר, כל הנושא של חוסר ודאות, חרדות, סטרס, אבל זה משהו שמלווה אותנו. אה, במהלך משמרת בילוש, משמרת לילה, אנחנו מקבלים דיווח על צוות שנכנס למרדף ולמעצר בכפר ערבי עוין במזרח ירושלים. הכוח שם מבצע מעצר, מנסה לתפוס רכב, והגיעו הרבה מקומיים, כמה עשרות, שמנסים למנוע את התפיסה של הרכב. בדרך כלל כשיש מעצר, המקומיים מנסים למנוע את המעצר ולא תפיסה של משהו נלווה, והם ממש נלקמים שם על הרכב. הבנו שיש משהו ספציפי ברכב שהם לא רוצים שנגיע אליו. כבלשים אנחנו יכולים להגיע מנקודות שונות בלי שיבחינו בנו, אנחנו מעקפים את האירוע, מגיעים מאחורה. אני פורק מהניידת בילוש, ואני מזהה אני מזהה שוטר שלנו שהוא מחזיק במפתח של הרכב, ממש נלחם על המפתחות. בלי לחשוב פעמיים, אני רץ, חוטף ממנו את המפתחות, עולה לאוטו, למזלי אין קודן, מניע את האוטו, מתחיל בנסיעה. חשוב לציין שרק הוצאתי רישיון נהיגה, אפילו רישיון משטרתי לא היה לי, אין לי ניסיון על הכביש בכלל, שלא לדבר על נסיעה מבצעית. אני מתחיל בנסיעה מהירה כדי לצאת מהכפר, ואני קולט במראה ששני רכבים רודפים אחריי. אני עושה חישוב מהיר ואני אומר, אוקיי, בכל רכב יש לפחות שתי אנשים, אין לי פה מצב להיכנס למצב של לחימה, אני צריך לצאת מהכפר כמה שיותר מהר. ההיכרות של הכפר שלי היא מאוד טובה, לפחות ככה חשבתי. אני נוסע מאוד מהר, פונה פניות חדות, ימינה, שמאלה, נכנס לסמטאות, יוצא מסמטאות, כדי שהם יאבדו אותי, ושתי הרכבים שרדפו אחריי מאבדים אותי, ואני תוך כדי הנסיעה, ככה נסיעה מהירה, אני מקרק לעצמי, גאה בעצמי, אני אומר, אוקיי, אני מסוגל גם לזה. ואז אני פונה ימינה, אני אמור להיכנס לסמטה שתוביל אותי לעוד שתי פניות, וליציאה האחורית מהכפר. הדבר שכן מעסיק אותי במחשבה זה שלפני היציאה מהכפר אני צריך לעשות פנייה מאוד חדה ימינה, ואין לי שדה ראייה, זאת אומרת שאני לא יכול לדעת מה מחכה לי שם. אז אם הרכבים שרדפו אחריי, או אם הם הזיקו עזרה, או שהם עצמם יעשו לי שם חסימה עם הרכבים, אני לא אוכל להבחין בזה. תוך כדי המחשבה הזאת, הסמטה שנכנסתי אליה היא הולכת ונסגרת, נהיית יותר ויותר צרה, ואני מגיע למצב שאני לא יכול לנסוע, אני בולם את הרכב, ואני מבין שאני לא יודע איפה אני נמצא. אני מנסה לשדר בקשר כדי לקבל איזושהי הכוונה, הקשר מקרטש, מעביר שביבי מידע, אין קליטה. מוציא את הטלפון, מנסה להוציא שיחה, אי אפשר להוציא שיחה, אין קליטה, והפחד מתחיל לצוף. אני יוצא מהרכב, סורק את הסמטה, מקשיב טוב, אף רכב לא נכנס אחריי, אני לא מזהה קולות חריגים, מסתכל על השעון, אני קולט שזה עוד מעט המואזין קורא, זה אומר שהכפר מתחיל להתעורר, זה גם לא טוב לי, והלחץ עולה. היתרון שהיה לי שם זה שיש לי את הניסיון שלי בטיפול, כבר הייתי מטפל, והבנתי שאני חייב להירגע. אז אני מתיישב על המכסה מנוע, ומכבה את המכשיר קשר כדי שהרעשים לא יפריעו לי,
ואני מנסה לנשום, להירגע, להבין איפה אני אשחזר את הנסיעה שלי, להבין איפה אני נמצא. עדיין הלחץ יושב לי מאוד חזק, אני עושה איזשהו תרגיל נשימה, נרגע, מצליח לשחזר את המסלול, מצליח פחות או יותר להבין איפה אני נמצא, ועכשיו אני צריך לעשות רוורס, את הרוורס הארוך ביותר שעשיתי בחיי. כמו שאמרתי, נהג ללא ניסיון, עכשיו לעשות את הרוורס הזה בלי לפגוע ברכבים, בלי לגרום נזק, דבר מוביל בפני עצמו. אני מבצע את הנסיעה, את הרוורס הזה, רוורס שמרגיש ונראה כמו נצח. אני יוצא מהסמטה, לשמחתי הכפר עדיין מנומנם, עדיין לא יוצאים אנשים, ואני מצליח לצאת מהכפר, מהיציאה שרציתי, מהיציאה האחורית, מדליק את המכשיר קשר ואני שומע התארגנות של כוח כדי להיכנס, לאתר אותי בתוך הכפר ולחלץ. אני עולה מולם, מודיע להם שיצאתי מהכפר, ניפגש בתחנה, אני מגיע לתחנה ואני רואה את חבר שלי יושב שם על לבן שפה עם הראש ככה למטה, איכשהו שאני נכנס, הוא קולט אותי, הוא קופץ עליי, מחבק אותי, ואומר לי, מטומטם, מה עשית? אם היה קורה לך משהו, מה הייתי אומר לאפרת? אפרת זאת אשתי. מה היה קורה עם הילדים, כי הוא מחבק אותי כזה חזק, מועך אותי. ושם הבנתי שאם הייתי נותן לפחד לנהל אותי, לא בטוח שהתוצאה הייתה זהה. נעים להכיר, אני אהוד, מאסטר רייקי, מטפל רב-תחומי, נשוי, אבא גאה ל5 ילדים, ולאסי הכלב, יכול להיות שתשמעו אותו מדי פעם נובח, כלב סקרן, מתוק, ונבחן מדי פעם. בין הכלים שיש לי ברפואה המשלימה זה רייקי, רפלקסולוגיה וקריונוסקרן ועוד כל מיני כלים. בעזרת הכלים אני מלווה אנשים לחיים של איזון ולחיים ללא כאבים מיותרים, פיזיים ורגשיים. כל מי שהגיע מקבל ממני בסוף המפגש שיחת ייעוץ ללא עלות, אנחנו נדבר על זה בסוף. אני מבקש מכם שתכתבו לי מה האתגר הבריאותי או הרגשי שלכם במצבים של חוסר ודאות, של סטרס. תעלו את זה בבקשה בצ'אט. אז כותבים לי פה שינה לא רציפה. כן, בהחלט במצב של חוסר ודאות, השינה זה אחד הדברים העיקריים שנפגע, אנחנו גם נדבר על זה. כאבי ראש, בכלל, מצב של סטרס וחוסר ודאות מביא את הגוף לכאבים. טוב, מה שקורה לנו בגוף במצב של חוסר ודאות, אני אחלק את זה 2. קודם כל, מה קורה לנו בפן הרגשי. עכשיו, זה מדבר לכל אחד ואחד מאיתנו, זה לא משנה אם אנחנו שכירים, עצמאיים, בפנסיונרים שכרגע שומרים על הנכדים בחופש הגדול, זה ממש מדבר על כל אחד ואחד מאיתנו. ברמה הרגשית התודעתית, קודם כל, המחשבה שלנו היא עובדת שעות נוספות. לפני שאני אגע בזה, אני מדבר קצת על מה זה פחד, מה זה חרדה, מה זה סטרס. פחד זה מנגנון הגנה של הגוף. המטרה של הפחד זה לשתק או להוריד פעילות של מערכות שאנחנו פחות צריכים בגוף לתגובה מהירה ומיידית,
ולחדד את האיברים שאנחנו כן צריכים להגיב בצורה מהירה. אם זה מתח של השרירים, ראייה ממוקדת יותר, שמיעה שהיא חדה יותר, ערנות, שפחד כשלעצמו הוא דבר טוב, הוא בא להגן עלינו. חרדה זה סיפור אחר. חרדה זה כבר מצב שבו המוח שלנו, הוא מספר לנו סיפורים על סכנה שהיא לא מוחשית, היא לא קיימת, משהו שעלול לקרות. וסטרס זה מצב של חרדה מתמשכת. זאת אומרת שהגוף שלנו, התודעה שלנו, עובד על מצב של פחד לאורך זמן, שזה מצב שהוא לא תקין. במצב תקין הגוף צריך, אחרי שהוא נכנס למצב של חרדה, מסתיימת הסכנה המיידית, הגוף הוא צריך להירגע ולהפעיל את האיברים ואת המערכות שלו במצב של רגיעה. אז מה שקורה לנו בגוף, המחשבה תמיד עובדת, מה יקרה אם, מה יהיה אם אני אעשה את זה, מה יהיה אם אני לא אעשה את זה, כל הזמן מחשבה עובדת. חוסר סבלנות לסביבה שלנו, רגישות יתר, תגובות ללא פרופורציה, תחושה של חוסר שליטה. במקום שאנחנו ננהל את החיים, החיים מנהלים אותנו. אנחנו כבר לא עושים דברים מתוך הנאה, אלא מתוך צורך. מה שקורה לנו בגוף, הגוף הוא מתכנס פנימה, הכתפיים, בתור התחלה לא רואים את זה, אבל בסטרס מתמשך, בחוסר ודאות מתמשך, אז רואים את הכתפיים מתכנסות פנימה, אזור בטח הזה מתכווץ, השרירים שלנו מתכווצים, כאבי גב תחתון, תחושות של עומס גם בגב וגם בכתפיים, עצירות, נדפקות בטנית, היחלשות של מערכת חיסונית, שזה מה שגם גורם לכאבי ראש, ומצב של עייפות כרונית. אז כמו שמי שכתבה לנו פה, אחד הדברים שהכי משקפים זה העייפות. בגלל שהתודעה שלנו כל הזמן מריצה תרחישים של סכנה בראש, זה גוזל מהגוף המון אנרגיה. זה פוגע בשיפוטיות שלנו, זה פוגע בקבלת החלטות שלנו, והמון אנרגיה נשרפת, ואז זה פוגע לנו בשינה, באיכות שינה, בקושי להירדם, קושי להתעורר. גם אם אנחנו חושבים שאנחנו ישנים טוב, אז אחרי לילה של שינה שאנחנו חושבים שישנו טוב, אנחנו קמים ואנחנו עדיין עייפים כאילו שלא ישנו. אם מישהו מזדהה פה על הנושא של השינה, הוא לא ישן טוב, אתם בהחלט מוזמנים לכתוב בצ'אט. אז מה עושים? אז קודם כל, פתרון זה שינה. נכון שדיברנו על זה שבמצב כזה קשה לישון טוב, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים להוריד את הרמה של הסטרס. יש כמה אפשרויות לעשות את זה. אפשרות אחת, שנייה, היא לחיצה באזור הזה של הכרית, במרכז של הכרית. זה מרכז שמשקף את הלב, נקודת השתקפות של הלב. עכשיו, תלחצו כל אחד שילחץ וירגיש, אם אתם מרגישים את הנקודה קצת רגישה, קצת כואבת, קצת מציקה, זה אומר שגם אם אתם חושבים שאתם לא, אז אתם נמצאים בסטרס מסוים. ועיסוי עם כיוון השעון של הנקודה הזאת, ופתיחה של כל הכרית הזאת, זה עיסוי שהוא מאוד מרגיע ומאפשר לנו, אחרי תרגול של כמה פעמים, מאפשר לנו שינה טובה. אז לפני השינה זה מאוד מומלץ. אני רוצה לספר לכם על מטופל שלי. קשר אליי דוד, ואדם מקסים בן 36, גרוש, אבא ל4 ילדים, הוא רואה את הילדים שלו פעם בשבועיים, עובד בעבודות מזדמנות,
הוא מתקשר אליי והשיחה מתחילה ככה: אני לא אוכל טוב, אני לא ישן טוב, אני כל הזמן עייף, אתה מטפל בזה? ואני עוד לא מספיק לענות לו, ואז הוא אומר לי, כבר הייתי אצל פסיכולוגים, הייתי אצל הרופאים, אני לוקח כדורים, כלום לא עוזר. הסיבה היחידה שאני מתקשר אליך, כי אימא שלי מכריחה אותי. היא ראתה מודעה שלך וביקשה שאני מתקשר. דיברנו, קבענו פגישה, בן אדם מגיע לקליניקה, אני רואה את העיניים שלו ככה נפוחות מעייפות, הוא הולך כולו מכווץ, כולו עם נציבה מאוד מאוד נוקשה, הליכה נוקשה. הבנתי שהוא נמצא בסטרס מאוד גבוה. בנינו תוכנית טיפול, ואחרי כמה טיפולים היה אפשר לראות איך הגוף שלו ממש משתחרר. היציבה שלו היא הרבה יותר משוחררת, הכתפיים שלו נפתחו. אנשים שאלו אותו אם הוא גבה, וכשקיבלתי את ההודעה ממנו, עוד הצלחתי לישון לילה שלם, זה היה בשבילי, עברתי איתו הרבה תהליכים, אבל ההודעה הראשונה של ישנתי לילה שלם, זה אחד הדברים שמאוד מאוד ריגשו אותי. מערכת העיכול, כמו שאמרתי, כשבן אדם נמצא במצב של חוסר ודאות מתמשך, במצב של סטרס, הגוף הוא מקטין פעילות של מערכות שהוא חושב שהן לא נצרכות להגנה של הגוף. ואחת המערכות האלה זאת מערכת העיכול. אדם בריא בממוצע הוא צריך לעשות יציאה כבדה פעם ביום עד פעמיים ביום, וכשהמערכת מאטה את הקצב, אז גם קצב היציאות הולך ויורד. זה יכול להגיע למצב של יציאה של פעם בארבעה, חמישה ימים, לפעמים במקרה קיצון גם פעם בשבוע, ובמקרים שזה לא מטופל, זה יכול להגיע למצב של עצירות כרונית. יש לי מטופלת, עדי, חיילת קרבית. הליווי שלה הוא ליווי, רוב הטיפולים הם מרחוק, כי היא סוגרת 21-28 יום. כשהיא יוצאת מהבסיס, דבר ראשון היא מגיעה לטיפול, אחרי זה היא נוסעת לבית, היא מגיעה ככה עם הקיטבג, עם כל הציוד שלה. ובין לבין, כשצפים בעיות, אם זה כאבי רגליים או עקיצות, כל מיני דברים שעולים תוך כדי השלוש שבועות, 4 שבועות שהיא סוגרת, היא שולחת לי הודעה ואני מטפל בזה מרחוק. בפעם האחרונה שהגיעה אליי, אני מסתכל על כפות הרגליים ואני רואה שקורה משהו במערכת העיכול. ואני שואל אותה איך היציאות, והיא אומרת, מעולה. אני שואל אותה, מה זאת אומרת מעולה? היא אומרת, בערך כל 4-5 ימים. ואז אני מסתכל עליה ככה בשוק, אני אומר, לא, זה לא מעולה. עכשיו, מי מאיתנו שהיה בצבא יודע שהשירותים הצבאיים הם לא כיפים, גם אם הם נקיים, הם לא כאלה מזמינים, זה גם עושה את העבודה, אבל היא במסלול בתקופה מאוד עצימה, גם האימונים נהיו הרבה יותר אינטנסיביים, הרבה יותר קשים, וגם כל מיני פעילות מבצעיות שהתחילו לשלב אותן. נתתי לה שמן שהיא תוכל, הסברתי לה איפה למרוח את השמן ומה לעשות איתו, חוץ מזה, עשיתי לה טיפול אינטנסיבי על מערכת העיכול דרך כפות הרגליים. היום אנחנו במצב של יציאה פעם ביומיים, שזה כבר שיפור גדול. אני מקווה שאנחנו נחזור גם, שהיא תחזור למצב של יציאה פעם ביום. כאבי גב תחתון. כאבי גב תחתון, גב תחתון בכלל זה נקודת שיקוף של ההישרדות שלנו. כשאנחנו נמצאים בחוסר ודאות, הגב התחתון שלנו הוא ייפגע, אנחנו נרגיש כאבי גב. מחקרים מראים שסדר גודל של בערך 70% מהאוכלוסייה, או הכלל העולמית, סובלים מכאבי גב תחתון. ורוב האנשים שסובלים מכאב גב תחתון, אין להם איזושהי סיבה רפואית. זאת אומרת שהם עושים את הבדיקות, והבדיקות יוצאות תקינות.
הכאב גב תחתון הוא בא נטו מלחץ, מחוסר ודאות, מהישרדותיות. אני מבקש מכם לסגור את היד בצורה כזאת, כמו אגרוף, תלכו פה למרכז, תלחצו ותעלו לאט לאט עם האצבע. מי שעושה את זה, אם אתם מרגישים נקודה שהיא קצת רגישה, גם אם אין לכם כאב גב תחתון, אז תישארו על הנקודה הזאת ותעשו עיסוי מעגלי עם כיוון השעון. למה זה חשוב? הנקודה הזאת זה נקודת השתקפות של הגב תחתון. הסינים אומרים שכדי לטפל במחלה, על כל יום של מחלה צריך 100 ימים של טיפול. כשאני אוהב את ההקצנה של הסינים, מה שהם באים להגיד בזה, זה שלפני שהכאב מתפרץ החוצה, לפני שהמחלה מתפרצת החוצה, היא מתבשלת הרבה ימים לפני בתוך הגוף, ברמת התודעה. הרבה פעמים יש את השאלה מה בא לפני, הדיכאון, העייפות או המצב הפיזי. תחשבו, דיברנו לפני זה על היציבה של בן אדם שהוא נמצא בסטרס, בחוסר ודאות מתמשך, אז אמרנו שהוא מכונס בצורה כזאת. עכשיו, כשבן אדם מכונס בצורה כזאת, אז קשה לו לחייך, קשה לו להיות שמח, כי הוא כולו מכונס פנימה. וזה שאלת הביצה והתרנגולת, מה הגיע לפני מה. אז כמו שהסינים אומרים, הכל מתחיל לפני בתודעה, מתבשל בפנים, ואם אנחנו לא מזהים את זה ולא מטפלים בזה, אז זה פורץ החוצה. והגוף שלנו מאותת לנו בהרבה דרכים, אם זה ביציבה, בכאב, בהתפרצויות כאלה ואחרות של פיצונים או כל דבר אחר. אז אם יש לכם כאבי גב תחתון מכל סיבה שהיא, גם אם יש הבחנה רפואית, אז לאתר את הנקודה הכואבת, ללחוץ, לעשות עיסוי, זה יכול להקל על הכאבים. אם אין לכם כאבים, ויש נקודה שהיא כואבת, זאת אומרת שאתם לפני מצב שאתם מתחילים להרגיש את הכאב, אז כבר להמשיך, לחזק את הנקודה הזאת. מה שיפה שזאת נקודה שאפשר לחוץ עליה כל הזמן, תוך כדי עבודה, תוך כדי הליכה, לא בנהיגה, אבל חוץ מנהיגה, כל מצב נתון לפני שינה, כשקמים בבוקר, וזה רק יעשה חסד לגב תחתון שלכם. עכשיו, כמובן יש גם את הפתרונות הרגילים, כמו לקחת משככי כאבים, אבל זה לא מטפל באמת בבעיה, ובגלל זה צריך לטפל ברמה ההוליסטית. גם אם מחליטים לקחת כדורים נגד כאבים, אז עדיין לדעת שלא חייבים לחיות עם הכאב, זה לא משהו שגזירה משמיים, שצריך לחיות איתה ולסחוב איתנו ולהגיד, זה מה שיש. אני מכיר אנשים שהתרגלו לכאב, ומבחינתם כשהם מעלים תלונות על דברים שיש להם, אז הם אפילו לא מזכירים את הכאב גב תחתון שיש להם, כי זה משהו שהוא קיים, משהו שהוא בשגרה אצלם. יש לכם שאלות? אם יש למישהו שאלות, זה הזמן לפתוח את המיקרופון או לכתוב. אוקיי, אני אשמח שכל אחד מכם ישתף מה לקחתם פה מהמפגש, איפה המפגש הזה נגע בכם. אתם יכולים לכתוב בצ'אט או לפתוח מיקרופונים ולדבר. טוב, אז אני לקחתי את נקודת הלחיצה בתור מישהי שסובלת מהגב התחתון, כן, לגמרי, יש את שיווק, הרבה פרשר, הרבה לחץ, הרבה בלגן, אז לגמרי לקחתי את הנקודת לחיצה, זה מגניב. אז כמה זמן צריך ללחוץ? כמה שיותר. פשוט
לאתר את הנקודה, ללחוץ. אין פה פגיעה עם מה שנקרא מלחיצת יתר, ממש לא. זה משהו שהוא טוב, שהוא עוזר. אוקיי. אז אם יש זמן פנוי, נמצאים מול מחשב, רואים סרט, נמצאים בפגישת עבודה, בהחלט אפשר לשלב בצורה כזאת את הידיים ולעשות את העיסוי בצורה כזאת שרק מקהילה עליהם. אוקיי. אז יש פה מישהי ששואלת, מה לדעתך הטעות הכי נפוצה שאנשים עושים כשהם מנסים להתמודד עם סטרס? אה, הטעות הכי נפוצה שאנשים עושים זה להתעלם. להגיד, אני יכול לפתור את זה לבד, אני לא צריך אף אחד שיעזור לי. זה בהחלט הטעות הכי נפוצה. אה, כי בסוף סטרס שהוא לא מטופל, הוא סטרס שהוא נכנס לנו לתוך הגוף, הוא יושב לנו בשרירים, הוא יושב לנו במערכות והוא מתפרץ. אז אם מזהים אחד מהתסמינים של הסטרס, שזה תחושה של כבדות בכתפיים, היציבה משתנה, חוסר שינה, אז לא לחכות, לטפל בזה. כן, אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לשאול בצ'אט או עם המיקרופון. מה הדבר הראשון שאפשר לעשות כשמרגישים שהסטרס עולה? אה, קודם כל לנשום. אה, לנשום, לראות איפה זה פוגע בנו, איפה זה... אם לצורך העניין אנחנו מזהים את זה דווקא מהשינה, אז כן להתייחס לנקודת השתקפות של הלב, לעשות עיסוי, לעשות נשימות לפני שינה. אפשר להריח שמנים מרגיעים לפני השינה, לשים בדיפיוזר, או למרוח באזור של הדפקים. אם זה לבנדר, תפוז בר, שמנים שהם מרגיעים ומסייעים בשינה. אה, וכמובן אפשר, אפשר לפנות לכל איש מקצוע כדי לקבל טיפול. אתם מוזמנים, מי שמרגיש את הסטרס, אז יש את השיחת ייעוץ ללא עלות שאתם יכולים לשלוח הודעה. אני נתאם פגישה, נבין מאיפה זה בא, נבין אם יש אותם, אם אני יכול לעזור, וכמובן בסוף של כל שיחה כזאת תקבלו גם טיפ כדי להקל על עצמכם. אה, למה לפעמים דווקא בחופש או בשבת אנחנו פתאום מרגישים עייפים, עייפות או כאבים? במהלך השבוע החיים מנהלים אותנו, אנחנו עושים דברים כחיה וזה, אנחנו לא מרשים לעצמנו להיות עייפים, אנחנו לא מרשים לעצמנו להיות חולים. ומגיע סוף שבוע וכל הסטרס, כל העומס של השבוע, וסוף סוף שיש לנו את הזמן לעצמנו לנשום, פשוט נופל. כל ההגנות שלנו נופלות, ואז אנחנו מקבלים את זה. זה הסיבה שדווקא בשבתות, חגים, חופשים, אנחנו מרגישים את העייפות, כאבים, מחלות, בגלל זה פוגש אותנו שם. האם ילדים קולטים את הסטרס של ההורים שלהם? כן, בהחלט. ילדים הם רדאר להכל, כולל לרגשות שלנו כהורים. אה, לא סתם אומרים שילד הוא סוג של מכשיר אמת, כי הם קולטים הכל, הם רואים הכל. אה, מה אפשר לעשות? אז קודם כל, אם מזהים שאנחנו נמצאים בסטרס, אם אנחנו מזהים שאנחנו נמצאים במצב לא מאוזן, לפנות לעזרה. לא, לא להגיע מהעבודה ולהגיד, אמא צריכה לנוח עכשיו מהעבודה ולהסתגר, כי זה לא אמא צריכה לנוח מהעבודה, אלא זה יותר אמא צריכה את השקט שלה ולנסות להרגיע
את הסטרס, וילדים מזהים את זה לפי תגובות שלנו, לפי היחס שאנחנו נותנים להם, אה, ומבחינת להקל על הילדים, אה, אני תמיד ממליץ על דיפוזר עם שמנים מרגיעים בסלון בבית. זה עושה את העבודה. אפשר ללמד את הילדים על נקודת השתקפות של הלב, להגיד להם ממש לצייר לב, ולעשות את העיסוי. זה מאוד מאוד מרגיע. שאלו פה אה, אם יש המלצה על סוג נשימות. יש כל מיני נשימות אפשריים. יש את נשימה מרובעת, שזה אומר אה, לקחת אוויר 4 שניות, לעצור 4 שניות, להוציא 4 שניות, לעצור 4 שניות. העצירה היא חשובה, זה נותן לגוף גם לאבד את מה שקורה. מעבר לזה שיש את הנשימות פרנה, נשימות פרנה הם אומרים להכניס אוויר במשך 8 שניות, לעצור 4 שניות, ולהוציא 4 שניות, סליחה, להוציא 8 שניות ולעצור 4 שניות. העצירה היא חצי מהזמן של הלקיחה וההוצאה של האוויר. בהילינג פרנה יש גם כן איזשהו תדר שאנחנו שמים במהלך הטיפול, זה טיפול שהוא אנרגטי, שגם אנחנו מלמדים את הנשימות, שבסופו של דבר כל מטופל מקבל את הקובץ של רעש לבן, שעוזר להיכנס לתודעה מסוימת, שהיא מאוד מאוד מרגיעה, וזה בא ביחד עם התרגול של הנשימה. יש עוד שאלות שאני לא רואה? נראה לי שעלינו על הכל. אם יש עוד שאלות, תרשמו או תפתחו את המיקרופון, אז נשמח לענות. אוקיי. טוב, מופיע פה המספר שלי, אתם בהחלט מוזמנים לשמור אותו. אם משהו מהשיחה תפס אתכם, דיבר אליכם, לא רציתם לשתף פה, אז תכתבו לי הודעה, אנחנו נתאם שיחת ייעוץ. גם אם יש משהו אחר שיושב לכם אה, והשיחה הזאת לא דיברה עליה, וזה לא התאים לעלות פה, אז אתם גם יכולים לקבל את השיחת ייעוץ ללא עלות. אה, אז שוב, אני שמח שבחרתם בעצמכם לתת לכם את הזמן הזה של להיות איתי ביום הולדת ולקבל את הידע ממני. אה, וזהו, שיהיה המשך לילה טוב. תודה רבה. ביי, אין בעד מה. אהוד, תודה רבה ומזל טוב. תודה רבה. תודה. ביי, לילה במקרה טוב. יש פה ביי, לילה תודה טוב. אהוד על זום מעשיר ומדויק. יצאתי עם הבנה חדשה על הקשר בין סטרס לגוף, בעיקר עם כלים פשוטים שאפשר ליישם ביום יום כדי לעצור, לנשום ולחזור לאיזון. תודה על ההשקעה וההעברה המיוחדת. תודה רבה. טוב, לילה טוב לכולם.